נהיה לו מיכל, נאחל הצלחה. פושר בריאות, אהבה ושמחה. נוסיף לשורה השלישית בברכה. כמה הבהרות לדרך צליחה. לפני הנישואים יש לך חדר שלם לפיסולים. אחרי הנישואים, חדר מלא בנעלי נשים. לפני הנישואים, כל שבת יוצאים לטיולים. אחרי הנישואים, לפני 12, לא קמים. לפני הנישואים, אתם אוכלים רגלידה בלי סוכר. אחרי הנישואים, שטראוס הופך למראה מוכר. לפני הנישואים, לפני כל עניין, יש דין ודברים. אחרי הנישואים, אין מקום לדעה של גברים. מזל טוב!